התחלתי ואמרתי איך בעצם שומרים על מחנה כל כך גדול, זה הרי לא הגיוני. בשיא פה הסתובבו 120,000 אסירים. אתם קולטים 120,000 אסירים? חבר'ה, אשקלון, אני גרה, העיר המרכזית שלי זה אשקלון. אשקלון היום, אחרי שהיא התפתחה, וכמעט היום מדברים על זה שהיא מתקרבת לאשדוד, 125,000 תושבים. כאילו, הלו, פשוט מטורף מה שהסתובב כאן. אז איך שומרים, איך מאכילים, איך מובילים ממקום למקום, איך? פשוט לוקחים את כל הגודל הזה וחותכים אותם למה שנקרא תתי מחנות, אוקיי? אנחנו נלך לאורך הגדר, אני אעביר אתכם ממחנה למחנה, כדי שתבינו מה זאת אומרת תת מחנות. כל תת מחנה היה לו את המספר צריפים שלו, 11 מפה, 11 משם, סך הכל 22 צריפים, אוקיי? אבל זה התת מחנה יוצא דופן. התת מחנה הזה זה מחנה שנקרא קרנטינה. לכאן הובאו האסירים כדי לבדוק 40 יום ו40 לילה אם הם בכלל יכולים להתקדם לתת מחנה אחר. הם היו בסלקציה, הוא ראה אותם שהם נראים לכאורה טוב ויכולים לעשות את העבודה, אבל זה עדיין לא הספיק. למה? כי לא חשוב שרק תעשה עבודה ככה או אחרת. חשוב שתסתגל לתנאי המחנה. תנאי המחנה הם איומים. אני לא מדברת על זה של בכלל, על תנאי עבודה, אני מדברת על תנאי המחנה הבסיסיים. הדבר הבסיסי הראשון שכל אחד מאיתנו עושה, זה קודם כל הצרכים שלו. המקום שאנחנו רוצים להיות במקום הכי פרטי והכי אינטימי, ואנחנו ניכנס עכשיו לתוך הקרנטינה, אנחנו נמצאים בתוך צריף המכרעות. אני רוצה לומר שפה, נשאלה שאלה איך ניתקו את זה. אז הייתה קבוצה של ילדים, במיוחד ילדים קטנים, מתוך מחנה הגברים שנמצא למעלה, שזאת הייתה העבודה שלהם, קראו להם שייסה קומנדו. שייסה זה, סליחה, קומנדו חרה. הם היו קטנים, הם היו זריזים, הם יכלו להשתחל בתוך החורים הללו, נעמדו פנימה וכל פעם הוציאו בעגלות על גבי עגלות, קודם בדליים, אחר כך בעגלות הוציאו את הצואה החוצה. אחר כך אני אראה לכם לאן הוליכו את הצואה, גם מהצואה הייתה מחשבה לעשות אנרגיה, גם, מה? ממש כאן, בתוך החורים. אגב, אתם מכירים בסרט, שבסרט רשימת שינדלר, שהולך לילד, מתחבא בתוך, יש איזה קטע שרודפים אותם בעניינים והילדים מתחבאים, ורואים פשוט את הילד מתחבא כאן. חבר'ה, זה לא אבל, זה היה כאן. זה הכל היה כאן. צלינקה, צילה לוין, כותבת ספר מקסים, היא ילדה מקלצה, כותבת, היא מגיעה לפה עם אמא שלה. כשהיא מגיעה לפה, סליחה על הביטוי, כן, אבל חבר'ה, היא כבר ילדה שכבר קיבלה מחזור והיא מגיעה לפה עם תחתונים. תוך זמן מאוד קצר, לא תחתונים ולא מחזור, היא פשוט מוכרת את הזוג תחתונים האחרון שלה בלחם, זאת אומרת, מחליפה תחתונים ב500 לחם כדי שיהיה לה מה לאכול. אז שתבינו, מעבר לסיפור שכמובן כל הדברים האחרים, גם המערכת האינטימית של הגבר, ובוודאי המערכת האינטימית של אנשים, מפסיקה לעבוד. בצריף הזה היו אנשים, על המיטות האלה הם ישנו. הערובה הזאת לא, המיטות האלה לא שחזרו, הערובה הזאת הייתה פה. מה שחזרו את הקירות ואת הגג. למה? כי הם מעץ והנשרפות שנכנסו להרוסים. עכשיו, המיטות אבל לא היו פה. המיטות האלה הן מקוריות, הן לא היו בצריף הזה, אבל כן נמצאו אותם במחנה. גם השריפה של המקומות של הרוסים לא הייתה שיטתית, זה לא שבאופן שיטתי, נכנסו, לקח זמן להבין מה רואים, היו פה עוד אנשים, היה צריך לפנות אותם לפני ששורפים, פינו מפה חלק מהאנשים, הריחו מצד, הבלגן היה פה עצוב, שוב, אנחנו מדברים על סוף המחנה והשחרור, זה לא יום אחד היה גשם ורע וקר כי היה מלחמה, היא נגמרה, למחרת שמש וכולם חזרו לחיים שלהם ולבתים שלהם. ממש לא. זה תהליך מאוד ארוך. זה תהליך מאוד ארוך. תחשבו על היום שאחרי שנכנסים, והשבוע אחרי והחודש אנשים שמסתובבים בו, זה תהליך
שבמהלכו שרפו פה חלק מהעניין, והדברים במהלכו, הם מצאו כאן המון ציוד, המון ציוד, חצים של אנשים היה צריך להתחיל לארגן את זה, זה עסק מאוד מאוד מורכב. עכשיו זה צריף מגורים. למה יש פה את הדבר הזה שהוא תנור חימום? למה יש פה תנור חימום? כי היה פה כבר. אני ממשיכים לזה. אוקיי, הרי לא חימום, ברור לנו, אמנם אנחנו בנקודה די ראשונה במסע, מבחינת הזמן של המסע, אבל ברור לנו שהגרמנים לא דאגו לחימום של המקום הזה, כי היה לה יש לי אוזניים של... עוד פעם מלכתחילה, כי יופי, אמרנו, זה ערכה של עורבות. ואת העורבה בונים יחד עם תנור. למה בונים עם תנור? כי ככה חורף לסוסים. דרך אגב, אם תסתכלו בפרדים, שבנו את זה, יש פה כאלה, מה זה? מי שלא רואה זה, יש גם בצד השני. זה טבעת שמחוברת פה לקיר. למה זה? הסוס, 25 מכל צד, 50 סוסים. אז אמרו שזה יהיה צריפים לבעלי חיים. אתם רואים את אלה? אתם רואים את הבעל שלנו? יש מקומות שאין. אני באתי לפה כדי שתראו נכון. כדי, כי פשוט לא נעים לבוא ולהגיד, אני עכשיו שם אנשים במחנה, עוד זה היה חדש, אני מדברת איתכם על 1940, סוף 1940, אז בעצם ההוראה לברלין הייתה, תכננו מבנים לטובת 59 סוסים שיעמדו כאן. למה? סוסים אנחנו צריכים לטובת המלחמה, סוס זה חיה, צריך לטפל בה, צריך שיהיה לה גג וכולי, צריך שיהיה מקום להעביר את האוכל וכולי, וכמובן מקום לקשור. אוקיי? לפני 10 שנים כל הסיפור הזה בכלל נודע, פתחו איזה מוזיאון חדש, חפרו משהו בברלין, מצאו מחסנים, מעבר יש שם מוזיאון שנקרא האינטימיות של הטרור, אוקיי? ושם בעצם נמצאו מלא ארגזים, מצאו בדיוק את זה היה בום גדול, ביבי הוזיה ושר חוץ נדמה לו, כבר ראש הממשלה היה בפעם הקודמת, פתחו את זה, עשו סיפור מאוד גדול במוזיאון, ואפילו שם רואים שבתוך כדי, זאת אומרת, מהרגע שמחליטים, אוקיי, זה לטובת סוסים, אבל אנחנו צריכים להכניס אנשים, אז חישבו ומצאו שפחות או יותר המקום הזה מתאים ל-500, 500 יותר נכון, 515 בני אדם, ואחר כך כן, לתוך צריף כזה, ואחר כך עושים X, ועושים כ-800, זאת אומרת, המספר הוא 800, וזה פחות או יותר הגודל של הצריף. אבל אני עוד לא מדברת, עוד לא היינו בצריף של לינה וכולי, אנחנו מדברים על צריף של בעצם מכרעות. מתי אנחנו נהנים הכי רגע מהפרטיות שלנו? בדיוק, רגע במקלחת, רגע בשירותים. כשהיית אסיר ונכנסת לקרנטינה, לא באת לכל יום כיף, אלא באת מתי שצריך.